שלום, שמי בועז שליט, ואני באתי לדבר איתכם היום על צו, על מנה שחורה, זיקית, והקשר שלהם למנהיגות ושינוי ארגוני. אני ממשיל את האדם לארגון. אנחנו מורכבים, יש לנו פיזיולוגיה, זה הקשר שלנו עם העולם, אנחנו אוכלים, אנחנו נושמים, אנחנו ישנים, אנחנו מערכת פתוחה ששואבת אנרגיה ומקיימת תהליכים פיזיולוגיים. אנחנו בנויים על שלד, זה המבנה שלנו, ו... אחד ההבדלים הכי גדולים בינינו זה בעצם הראש שלנו, הפסיכולוגיה, האישיות שלנו. אותו דבר ארגונים. ארגונים מורכבים מתהליכים. מה עושים ארגונים? הם שואבים, הם לוקחים משאבים מהסביבה, אנשים, כסף, טכנולוגיה, מכוניות, מבנה, עושים איזושהי טרנספורמציה. זה התהליך הארגוני, הוא עושה טרנספורמציה למשאבים האלה, ובקצה יש תפוקה. מוצר או שירות נכנסת פרה, יוצא שוקולד, נכנס ברזל, יוצא רכב, מתגייסים חבר'ה צעירים בני 18 במדינת ישראל, יוצא ביטחון. הארגונים מנהלים את התהליכים כדי ליצור משהו. התהליכים האלה מתנהלים בתוך מבנה ארגוני. מבנה ארגוני זה בעצם אמירה פורמלית של הארגון על חלוקת האחריות והסמכות. כלומר, מי אחראי על מה ומי אומר למי. כאשר הסביבה משתנה, ואין תקופה יותר רלוונטית לדבר על זה מאשר תקופת הקורונה, כאשר הסביבה משתנה, אנחנו צריכים להתאים את התהליכים למציאות, למה שקורה. אחרת הארגון יהיה לא יעיל, לא אפקטיבי ולא רלוונטי. הבעיה והקושי הניהולי זה שכשאתה רוצה לשנות ארגון קיים, יש שם אנשים, הם יושבים על כיסא, יש להם אחריות מסוימת וסמכות מסוימת. ואם עכשיו אתה רוצה לשנות את זה, המנהל... צריך ליצור את השינוי הזה. אחד הקשיים שאני רואה במשך 30 שנה שאני מלווה ארגונים, זה שזה אירוע שהוא מאוד מאוד מורכב. עם הזמן אני למדתי שכאשר אני רוצה להנגיש לסטודנטים שלי בקרייה האקדמית אונו, או ללקוחות שלי, למנהלים, למנכ"לים, את הרעיון הניהולי, מה לעשות ולפעמים לא לעשות, אני משתמש במטאפורות של חיות. זה מאוד עוזר לזכור את זה, זה צורב את זה בשיא תהליך קודם למבנה, ואם אנחנו רוצים שהארגון יהיה רלוונטי ואפקטיבי, אנחנו צריכים להתאים את המבנה לתהליך. כלומר, כשהסביבה משתנה, אנחנו חייבים לשנות את התהליכים, והמבנה הארגוני צריך להיות תואם לו. ופה אנחנו מגיעים לעקרון הצו. הצו, בעצם, השריון של הצו מתפתח מתוך הצו. אי אפשר להפריד אותם, הם שניים שקשורים אחד לשני. זה מאוד מאוד משמעותי להבין את הנקודה הזאת. קודם אנחנו צריכים לחשוב תהליך, רק אחר כך מבנה. מה שקורה הרבה פעמים, מסתכלים על מבנה, ומבנה זה אנשים, אמרנו, חלוקת אחריות וסמכות, וזה תוקע את התהליך. ולכן אנחנו צריכים בעצם לעשות את ההתאמה. תנסו רגע לדמיין שאנחנו רוצים להכניס צו קטן לשריון גדול. אם היינו יכולים להפריד, היו טורפים אותו בשנייה, או להכניס צו גדול לשריון קטן, זה לא עובד, זה לא הולך. ולכן העיקרון הראשון, אנחנו צריכים לחשוב תהליך, ואחרי זה להתאים את המבנה הארגוני. כאשר אנשים לא רוצים לזוז כיסא, מתנגדים. פה אני מביא את האלמנה השחורה. אחת הדילמות הכי קשות שיש למנהלים זה החלטות פרסונליות בעת תהליך של שינוי ארגוני. מה, מה אני עושה עם האנשים? יש לי עובד מצוין, רק עכשיו אני צריך לשנות לו את התפקיד. או שהתפקיד שלו הפך להיות לא רלוונטי, מה אני עושה? אני כולנו יודעים מה עושה האלמנה השחורה. האלמנה השחורה טורפת את הזכר לאחר ההזדווגות. ואם זה לא מצליח בפעם הראשונה הוא בא עוד פעם עד שזה קורה, זה טוב לאבולוציה, לדורות הבאים, ככה הם מקיימים בעצם את הזן. אז בהנחה שהיה כיף, עכשיו do what you have to do. הנמשל, אם יש לי עכשיו דילמה מה לעשות עם אדם עובד אל מול החלטות ארגוניות מערכתיות, ההמלצה שלי לבחור במערכת. כי אם אנחנו נתאים את הארגון לאנשים, נתקע את התהליך. כשאני נכנס לארגון, יש לי כמה שאלות קבועות שאני שואל, למשל, אני שואל מי אחראי על התהליך? אם אני מקבל יותר מתשובה אחת, אני יודע שיש לי פרנסה. אם אני לא מקבל אף תשובה, אני גם יודע שיש לי פרנסה, כי תהליך זה end-to-end -end work. איך זה מתחלק? ואם אנחנו לא מחלקים את זה נכון, כלומר לא מחלקים את האחריות והסמכות נכון, יש בעיה. אני אתן שלוש דוגמאות. יש. מקצוע חדש היום שנקרא CDO. מה זה CDO? Chief Digital Officer. אין ארגון היום שאני מגיע אליו שלא מדברים איתי על דיגיטציה. דיגיטלי, כל העולם דיגיטלי. המציאות שבעצם אנחנו צריכים עכשיו לנהל תהליך אחרת, באופן שונה, מחייב לשים פונקציה שאחראית על התהליך הזה all around, 360 מעלות. זה אומר, הלוא אין יש מאין, שאנחנו צריכים לקחת אחריות וסמכות למשל מגוף ה-IT, מהשיווק. מהמכירות, מהשירות, הם לא מוותרים בקלות. ואז, אם אנחנו לא עושים את זה נכון, התהליך נתקע. הדוגמה השנייה שאני רוצה לתת, נלך למגזר ממשלתי. כאשר כחלון מונה להיות שר האוצר, היה לו חלום, היה לו חזון, להוריד את עלות הדיור לזוגות צעירים, ובכלל במדינת ישראל. הוא נחל הצלחה מאוד גדולה בסלולר, הוא רצה לעשות את אותו דבר בבינוי. הוא הבין דבר או שניים ולכן התעקש שתהיה לו אחריות וסמכות על רמי רשות מקרקעי ישראל ומינהל התכנון ששניהם עברו תחת אחריותו הבעיה היא שלעשות שינוי כזה לוקח הרבה יותר מארבע שנים ומה שקרה עכשיו שנבחרה ממשלה חדשה פירקו את זה מחדש החזירו את רמי למשרד השיכון והבינוי ואת מינהל התכנון למשרד הפנים הלכה הרפורמה לא תהיה רפורמה זה פשוט לא יקרה הדוגמה השלישית שאני רוצה לתת קשורה לפורום שהייתי בו השבוע שבוע שעבר, סיפרו לי שיש אה, מטרה או חשיבה להכניס גדוד גולני לחטיבת שריון וגדוד שריון לחטיבת גולן, שזה רעיון מעניין כי גילו שבזמן מלחמה יש בעיה של אינטגרציה ביניהם. שאלתי אותם, תגידו, מה יותר קשה, להכניס גדוד של גולני לחטיבת שריון או גדוד של גולני לחטיבת צנחנים? אמרו לי, מה זה, זה ברור. הרבה יותר קשה להכניס גדוד של גולני לחטיבת סנחרן. אמרתי, רגע, למה? הלא, הם עושים את אותו דבר, מה הבעיה? נראה לי הרבה יותר מורכב ומסובך, כמובן ששאלתי את זה בציניות, להכניס גדוד חי"ר לחטיבת שריון. אמרו לי, מה זאת אומרת? להכניס מישהו עם כומתה חומה לסביבה של כומתה אדומה או להפך, זה יכול להיגמר באסון. וזה מביא אותנו למרכיב השלישי של התרבות הארגונית. דיברנו על תהליך, דיברנו על מבנה, ואמרנו שעקרון הצו אומר שאנחנו צר ודיברנו על זה שהאלמנה שלך אומרת שאתה צריך לקבל החלטות קשות פרסונליות לבחור את המערכת, לא דיברנו עדיין על הנושא של התרבות הארגונית. אחד הקשיים הכי גדולים בניהול שינוי זה להתמודד עם התרבות הארגונית. אם אתה לא מתאים את התרבות הארגונית למציאות החדשה, אתה נמצא בבעיה. הקורונה למשל בעטה בכיסא לכולנו, עפנו מהכיסאות. בואו רגע ננסה לדמיין כמה זמן היה עולה, כמה זמן היה עובר עד שכולנו היינו מסתדרים למשל עם זום, אם הייתה לנו אופציה לא להסתדר עם זום. מה אה, אה, היה קורה במשרדי הממשלה אם נגיד היו באים ומבקשים לעבוד מהבית? ברגע שיש שינוי כל כך דרמטי כולם מבינים, היי, hey, it's time of change, אנחנו חייבים לעשות את השינוי. תרבות ארגונית מבחינת האנרגיה הניהולית צורכת כ-50% מהאנרגיה. התהליך 30% המבנה הארגוני 20% מה שקורה הרבה פעמים, ואת זה אני רואה בפרקטיקה, זה שאני רואה שמשקיעים המון אנרגיה במבנה, לא משקיעים מספיק בתהליך ומניחים שהתרבות הארגונית תסתדר בעצמה. זה לא עובד. יש משפט שגם איתו אני בא לכל ארגון שאני נכנס אליו, ואני אומר, תראו, תרבות ארגונית אוכלת אסטרטגיה לארוחת בוקר. אתה יכול לבוא עם תוכניות חבל על הזמן, אבל אם אתה לא מתמודד עם האופן שבו אנשים חושבים, עם האופן שאנשים מתנהגים, זה פשוט לא יקרה. ולכן, ארגונים שרוצים לשרוד, בעולם העסקי, ארגונים שרוצים להיות רלוונטיים, נגיד בעולם הממשלתי, חייבים להתאים את עצמם למציאות. וזה מביא אותי לעקרון הזיקית. הזיקית שורדת באמצעות היכולת שלה לשנות במהירות את הצבעים על פי הסביבה שבה היא נמצאת. אחרת, טורפים אותה. ארגון חייב להיות אג'יל. אחת המילים הכי שכיחות היום בז'אנר הניהולי, אג'יליטי. מה זה אג'יליטי? בעברית זמישות. חיבור של שתי מילים, זריזות וגמישות. זאת אומרת היכולת שלי, זריזות, לעשות שינוי כיוון מהיר וגמישות, כמה שינוי אני יכול לעשות. ארגונים שרוצים לשרוד או להיות רלוונטיים חייבים להתנהג כמו זיקיות, להתאים את התהליך, לשנות אותו, הלא פעם שלחנו מכתבים, אחרי זה פקסים, היום מיילים והיום הכל בוואטסאפים, זה מחייב פונקציות אחרות, זה מחייב תהליכים אחרים ו... כדי שהארגון יעשה את התפקיד שלו, אנחנו חייבים לעשות את ההתאמה הזאת, ולפעמים אנחנו גם צריכים לחשוב אחרת. אי אפשר בלי לדבר על אקטואליה, אנחנו רואים למשל את הקושי שיש לנהל את אירוע הקורונה, בין משרדי הממשלה. מי אחראי על התהליך? כאשר צריך להתחיל לחלק את הסמכויות והאחריות, שם הדברים נתקעים, כי אף אחד לא רוצה לוותר על זה. אני רוצה לסיים במסר מאוד מאוד חשוב ולהגיד, וזה הסיפור של המנהיגות, יש המון ספרות שעוסקת בהבדל בה בין ניהול למנהיגות. אנחנו צריכים two in a box, את שניהם. מנהיג עושה את מה שנכון, ומנהל עושה את זה נכון. אם אנחנו רוצים לעשות שינוי ארגוני, נדרש הרבה מאוד אומץ ניהולי, כלומר, מנהיגות, לקחת את הארגון לאן שצריך. אני עד היום מעולם עוד לא ראיתי שכתוב על דלתו של מנהל, פה יושב מנהל שהוא לא מנהיג, או מנהיג שהוא לא מנהל, זה שניהם ביחד. ולכן מנהל שרוצה להיות אפקטיבי חייב לחשוב על הצו, חייב להתנהג ולהבין את העיקרון של האלמנה השחורה, לקבל החלטות מערכתיות על חשבון החלטות פרסונליות ולחשוב על הזיקית, כלומר לאפשר לארגון שלו להתאים את עצמו לסביבה שבה הוא פועל, כי היא מאוד מאוד משנה, משתנה והשתנתה. תודה שהקשבתם לי, שלום ומתאר.